טקסטיילס או זה לרוב מלאכה נשית יותר מסורתית. הכי כזה? אני רואה את זה, כן. את הגרפיטה. זה כתובת, מה אתה אומר? מה זה אומר? אם פה ממש שוליים של הריג, פה על הקצה. טוביה המון. כן. הנה, זה גם, לא? זה... לא. כן. אבל כולם יש להם... לא, אז איפה החיקוי היה? של... החיקויים של אלכסנדריה, כן. לא, לא של אלכסנדריה. איך אופר אמר? Once at life? מגילת הפושט. זה מה שקודם תחיל לתת את רחם. Once in a life at life. משהו יקר לבעלה. אבל זה בפתח. זה משהו יקר. אבל הוא הסביר את זה. אתה אומר ברואבו? כן. יש מצב. לפחות ברואבו אחד. אני מאמר... טוב, זה יקרה פיקסיס אליהו. אני צריך להראות לכם איך אמרתי את המיקרו. גביע אליהו. גביע אליהו. ברור. לא, זה מחסן. מחסן. זה בעצם... Thank you.